שלום לכם, תודה רבה. נפגשנו לפני שבוע, דיברנו דרך הוידאו אמנם, קשה לי לדבר על כל אחד באופן אישי. ברוך השם, תודות לכם, עשינו קמפיין מוצלח שהצליח מאוד ברוך השם, ונכנס ברוך השם כסף לישיבה. אז אני פשוט פונה אליכם קודם כל באמת באמירת ישר כוח, תודה רבה לכל אחד מכם על ההשתתפות, על הנסיעה בעול. אנחנו מאוד מעריכים את זה, זה נותן לנו המון כוח, זה ייתן לנו המון חשק להמשיך לעבוד. הפידבק שלכם, המשוב שקיבלנו מכל אחד מכם, פשוט היה נהדר. אז שוב פעם, בשמי ובעיקר בשם תלמידי הישיבה בהווה, ובעיקר בשם תלמידי הישיבה בעתיד, שבזכותכם יהיו לנו עוד ועוד תלמידי ישיבה, אני רואה בזה צורך אישי להודות לכל אחד מכם. תודה רבה על ההשתתפות ועל הנסיעה בעול, ובאמת שבזכות זה תזכו לברכה שמובטחת עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. תודה וכל טוב לכולכם.